משתמש בנו ובעובדים, שזה תופעה המון, כמגן אנושי, פוליטי ואישי של עצמו. הוא עושה בנו כאבת נפשו. שימוש בלוחמי האש לענייניו האישיים, פעם כמלצרים לטובת ארוחות עם פוליטיקאים, ופעם כנהגים להסעת חברים ומשפחתו, אלה רק כמה מן הטענות הקשות שמפנים כבאי תחנת הכיבוי שבשדה התעופה רמון הסמוך לאילת, כלפי מפקד התחנה יהודה פרץ. בבוקר שאנחנו נקים למשמרת, אנחנו מוכתבים כרטיס בזמן תפיסת כוננות מלאה על השדה, ואז הוא מגיע ומבקש מאיתנו לשטוף את הרכב האישי. שטיפיים גרניק, סבון, שטיחים, ניקוי מבפנים, חלונות, ממש הכל. ובזמן הזה הוא פשוט יושב בצד עם כל החברים שלו שם, ומעשן סיגר ומסתכל עליהם מהצד. פרץ משמש בתפקיד מפקד תחנת הכיבוי הדרומית כחמש שנים. מדובר בתחנה שאינה כפופה לנציב שירותי הכבאות, אלא לרשות שדות התעופה, ופרץ נחשב לאחד האנשים החזקים בה. מעדויות שהגיעו לידינו מקבי התחנה, עולה תמונה קשה של חשש למעשים פליליים ועבירות משמעת מצד פרץ. לא פעם ולא פעמיים הבאנו לבקשתו קרח מהמכונה בתחנה, אל חוף הים. נמצא בהם חברים שלו שעושה ישיבות שם, בזמן שהוא מוכתם כרטיס ואמור לעבוד, היינו פשוט מגיעים, מרים לו קרח לים וממשיכים ביום יום שלנו. כל זה קורה על פי העדויות, בזמן שלוחמי האש עצמם נמצאים במשמרת ואמורים לטפל בשריפות ובאירועי חירום. השימוש בעובדים ובכלי רכב ששייכים לתחנה נמשך, שימו לב לעדויות, גם לטובת טרמפים לחבריו של פרץ שמגיעים לאילת. אמבולנס שאמור להיות כונן לאירוע רפואי בתוך השדה, יצא, ייקח את הבת שלו משכונה א' לשכונה ב' בתוך אילת, פשוט כדי שתלך בקר חברה, יש הרבה אירועים כאלה, של בקשה להביא את המשפחה שלו, לקחת אותה ממקום למקום, חברים שלו. ככה הוא מקדם את עצמו באמצעות הקבעים. בקשנו בזמן שחברים שנוחתים באילת. לעשות למסעות מהשדה תעופה לאילת, לבתי מלון, ומהבתי מלון חזרה לאילת. קבעי שעושה הכשרות, נמצא בכוננות כדי לחבות שריפות במטוסים, עשיתי הרבה אימונים, הרבה דברים בשביל זה, ואני נשלח להחליף אקסבוקס לבן שלו, פייסמו. וזה לא נגמר שם. לפני כשנתיים פרץ עבר דירה, ומי גויס לעשות את העבודה? ניחשתם נכון, לוחמי האש הכפופים לו. עבודה איכותית זה נקרא. להעמיס לו את הבית, להתחיל לעשות להעברות. הוא יבקש מקבעים, כוח עבודה בחינם, יעמיסו כל מיני דברים מהבית שלו, ויעבירו את זה לבית החדש שלו באילת. המשנו את הארגזים על העגלה, על הרכב עבודה, והעברנו את כל הארגזים לבית שלו, וגם פרקנו את הציוד לשם. אנחנו עושים את זה עם הרכב של רשות שדות התעופה, שאין אישור להשתמש עם זה מבחינה פרטית. גם את האירוע הבא, אף אחד בתחנה לא שוכח. כשמקורבו של פרץ, השר לשעבר אמיר אוחנה, בא לביקור בתחנה בתוקף תפקידו השר לביטחון הפנים, כבאי התחנה הפכו למלצרים באירוע. היינו צריכים לעשות לו על האש, לארגן את כל התחנה, לבנות שולחנות, לעשות קניות של כל הבשר וכל המשקאות והכל מחשבון התחנה, שזה החשבון של רשות שדות התעופה, זה חשבון פרטי שלנו. וכל אחד שהוא רוצה קצת להרשים אותו, הוא פשוט יעמיד קבאי על המנגל, והקבאים ישמשו כמלצרים, יסתובבו בין האנשים, יגישו להם בשר, והוא הרוויח את ההון הפוליטי שלו ככה. יהודה פרץ הוא בן אדם מפחיד, ולא רק אנחנו בתחנה מפחדים ממנו, מפחדים ממנו בכלל ברשות שדות התעופה. זה כמו כדור שהולך וצובר יותר כוח ויותר כוח. היה לנו מאוד קשה לבוא לפה ולדבר בגלל הדבר הזה. לנציבות שירות המדינה הגיע לפני כמה שבועות מכתב המתאר את התנהלותו של פרץ, אולם עד כה לא נעשה דבר בנדון. הכבאים הרבים מקווים כי מישהו ברשות שדות התעופה יתעורר, והם יוכלו לחזור ולעסוק במשימות אמיתיות שלשמה נתגייסו. אנחנו מפחדים. באנו לפה מתוך הבנה וידיעה שאם הוא ידע מי האנשים שבאו לפה, הוא יעשה הכל כדי להתנקל להם ולהרע להם. הוא מתנהג ממש ממש בצורה עבריינית. עבריינית פרופר. וזו תגובתו של תפסר משנה יהודה פרץ, מנהל התחנה. לא שוטפים את הרכב שלי יותר מפעם בחודש, ואין מצב בעולם הזה שמסיעים את משפחתי. מאחר שהייתי נציג ועד עובדים של השדה, כל אורח שהגיע והוזמן לתחנה שלי נהנה מארוחות. אין הסעות לאף חבר או אורח שאינו כלול בעובדי הרשות. זה לא סוד שעם התקרבות למכרזים שיש בהם קידומים, יש ניסיונות להכשיל ולעכב. אם יש הוכחה למה שמאשימים אותי בו, אתפטר מתפקידי, ואם לא, אדרוש לפטר אותם. תגובת רשות שדות התעופה, בעקבות תלונות אנונימיות שהגיעו לפני כמה חודשים לנציבות שירות המדינה, נדרש מבקר הרשות לבדיקתן, המבקר העביר את התייחסותו ותשובתו לנציבות שירות המדינה. אם קיימות תלונות נוספות או שלא נבדקו, הן תיבדקנה.